ומהלך השיעור דע את עצמך, שנדע את עצמנו, נדע לעבוד את השם בצורה הכי מדויקת, הכי ממוקדת, נדע להשקיע את הכוחות שלנו במקום הנכון. הרבה מתרגשים ומתפעלים מהמלחמה הפנימית שיש להם. כל אחד יודע שיש לו יצר הרע. התניה מדייק עוד יותר שיש לנו נפש בהמית. ובעצם בא האדמו"ר הזקן בתור אוהב ישראל אמיתי. הוא לא מתעלם מהלכלוך, הוא לא מתעלם מהחסרונות, כי חלק עיקרי מעבודת השם זה ודאי לדעת את המעלות של כל אחד, אבל גם לדעת את החסרונות, לא להתעלם מהחסרונות, ועד רבה להשתמש בחסרונות כמנוף, אם נדע מה המטרה שבשבילה הקדוש ברוך הוא הביא לנו את החיסרון הזה, כדי לגלות איזה כוח פנימי שיש לנו, שאנחנו צריכים להגיע אליו. כמו שבוודאי הקדוש ברוך הוא יודע מה אנחנו נבחר, הוא יודע מה אנחנו נבחר, ובסופו של דבר הקדוש ברוך הוא גם יודע מה יהיה. בסופו של דבר הגיע משיח ויבנה בית המקדש ויש שלום בעולם, ולא יהיה עסק כל העולם אלא לדעת את השם. בסופו של דבר זה מה שיהיה, אם נרצה ואם לא. זה התוכנית, זה התסריט. גם שהקדוש ברוך הוא מביא לעם ישראל, בוא נדבר על עם ישראל, ניסיון, יודע שבסופו של דבר עם ישראל יעמוד בניסיון, ימסור את הנפש, יבחר כמו שצריך. מה שכתוב בתורה, הרבה פעמים כתוב בתורה דברים שאפשר לקרוא אותם בצורה שטחית, חיצונית, כאזהרות, כמו למשל לא תגנוב, אבל אפשר לקרוא את זה בלשון הגמרא בניחותא, זאת אומרת כעובדה. לא תגנוב, לא תצליח לגנוב, אי אפשר לגנוב, הכסף שייך לקדוש ברוך הוא, תיקח פה אז יצא ממך משם, בסוף זה יחזור לאן שאתה צריך לחזור, אתה יכול רק להעריך לעצמך את הדרך, אבל אתה לא תוכל לגנוב באמת, אי אפשר באמת לגנוב. אז מה שכתוב לא תגנוב זה עובדה, אי אפשר לגנוב, באמת אי אפשר לגנוב, אתה יכול לרמות את עצמך לזמן מסוים, אבל זו לא חוכמה גדולה לרמות את עצמנו. אותו הדבר, כתוב ובחרת בחיים, הקדוש ברוך הוא אומר את זה בניחותא, באמת בסופו של דבר נבחר בחיים, וזה גם הבטחה, תבחר בחיים, זה גם נתינת כוח, נוכל לנצל את זה. אז באמת נשאלת השאלה, האם הקדוש ברוך הוא יודע מה נבחר? הוא לא מכריח את הבחירה, אבל הוא יודע מה נבחר. זה אחד מהדברים האלוקיים שהרמב״ם אומר שאין שכל האדם יכול להכיל כזה דבר. הקדוש ברוך הוא לא מכריח את הבחירה, אבל הוא יודע מה נבחר. אז זה בחירה אמיתית. תסכים פה עם האין סוף. זה בחירה אמיתית והוא יודע מה נבחר והוא לא מכריח את הבחירה. אז למה בכלל כל הדבר הזה? אמרנו שאין שכל האדם יכול... אם פספסת אז קלטת את זה. ושחזל אומרים, משיח בא בהסך הדת. הכוונה למעלה מהדת, זה לא משהו שכלי. זה משהו... אז למה הקדוש ברוך הוא מביא לנו, מעביר אותנו את כל הניסיונות והאתגרים, ההתמודדויות, בשביל מה? אם הוא ככה הכל גלוי וידוע. והתשובה היא שזה בשבילנו, זה בשבילנו. כדי להעביר את הנשמה שלנו, מסע מסוים שהיא צריכה לעבור בשביל התיקון שלה, היא צריכה לחוות את הניסיון. היא צריכה לחוות את האתגר ואת הקושי, היא צריכה לחוות את זה על בשרה. צריכה לעבור את הקושי הזה, ואז היא מגלה רובדים פנימיים שלא היו מתגלים בלי הקושי הזה. תראו, אם הקדוש ברוך הוא יודע שמה יהיה הסוף של הניסיון, הסוף של הניסיון זה מלשון נס להתנוסס, ניסיון להעלות אותנו עוד, לקדם אותנו. כמו שאמרנו, שראש העבר, שבגיל הרך נותנים לילדים להתנסות. כי על ידי ההתנסות משתנים. כשאתה מתנסה, כשאתה פועל, כשאתה עובד, אתה משתנה. אתה באמת מתקדם. עכשיו, אם אתה רוצה להשיג משהו, אז אתה צריך לפעול בכיוון הזה במעשה. לא מספיק לחשוב על זה, לא מספיק לדבר על זה.
כמו שהיה פעם אחד מהתלמידים הגדולים של הבעל שם טוב, אז רואים שהוא נהיה תלמיד שלו, התחיל להתפלל הרבה יותר ארוך. אז אחד החברים הוא אמר, למדנו ביחד כתבי אריזה, למדנו קבלה, ראינו, זה לא לוקח כל כך הרבה זמן לכוון את הכוונות, אז למה עכשיו זה הרבה יותר ארוך? אז נתנו משל, שמי שרוצה לקנות עגבניות בשוק, זה לא מספיק שהוא יתבונן, שהוא הולך לשוק והוא בוחר וזהו, צריך באמת ללכת לשוק. צריך לצאת מהבית, ללכת לשוק, לבחור עגבניות ולהביא הביתה. וכוונות האריזל באיזשהו מקום זה, אתה במחשבה שם. אבל כדי להיות שם באמת, אתה צריך לחוות את זה. אתה צריך לקחת איזה רובד מהנפש הבאמית, זה נקרא עבודת התפילה. תפילה בלי עבודת התפילה זה לקרוא את הטקסט. ולפעמים זה זורם ולפעמים מרגישים, אוו. אבל עבודת התפילה זה לקחת איזה חלק מהבהמה שיש לכל אחד ולהתחיל ללמד אותה, כמו שאנחנו יודעים ילד בכיתה א', מה זה אלוקות, מה זה הקדוש ברוך הוא, מה זה אלוקות. ברגע שהרובדים החשוכים אצלנו חווים איזה אור אלוקי, עכשיו התקדמנו, זה עבודת התפילה. זאת אומרת, יהודי צריך להיות בתודעה כזאת שאחרי התפילה, אחרי מנחה, הוא צריך להיות אדם אחר. הוא צריך לעבור איזו חוויה נפשית כזאת, בהרגשה כזאת שהוא יודע, הוא יודע איך תתחיל התפילה, הוא לא יודע איך היא תיגמר. רב משה מקוברין אמר שהוא מכוון לפני כל תפילה, כאילו הוא עומד מול כיתת יורים, ונתנו לו בקשה אחרונה, והוא מבקש להתפלל מנחה. זו הבקשה האחרונה שלו, מכבדים את זה. זאת אומרת, זו הרגשה שהוא מכוון לפני כל תפילה עצמו. שזו התפילה האחרונה שלו. זו הבקשה האחרונה, הוא היה נוי. שם את כל כולו שם. אז באיזשהו מקום, אדמור הזקן בא ונותן לנו אידיאל, אומר, יש לכם רע. והרע הזה הוא בא לטובתכם. הרע שיש בכל אחד. ולא להתעלם מהרע, עד רבה. לנצל את העוצמות שלו. זאת אומרת, יש לך קונפליקט, זה מצוין. זה תבנית אלוקית משהו, מה שהקדוש ברוך הוא נתן בכל אחד מאיתנו. בא אדמור הזקן, הוא בעצם בא לתניה לנרמל את המאבק הפנימי שיש לנו. קודם כל תדע שזה נורמלי וככה זה צריך להיות. זה שיש לך תאוות, זה שיש לך יצר הרע, זה שיש לך כל מיני עניינים שלא מסתדרים בהרגשה. עם האידיאל האלוקי של השולחן ערוך, הוא אומר, זה מצוין, ככה הקדוש ברוך הוא יצר אותך. ככה הוא יצר אותך. אמרנו קודם שיש כזה דבר שנקרא צדיק לפי התניא. יש כאלו בודדים שנולדו בלי יצר הרע. יש להם אנטומיה נפשית אחרת. צדיק לפי תניא, לא צדיק בדינו. אומר, אבל אדמו"ר הזקן, אומר, זה בודדים. רובם ככולם נולדו עם אנטומיה נפשית שיש להם רע. יש להם רע והרע הזה בא לטובתם. זאת אומרת, יש לגיטימציה למאבק הפנימי. המאבק הפנימי הזה יש בו כוונה אלוקית. בעצם המאבק, עצם הדרך שאתה נמצא בה עכשיו ברגע הזה, יש בו כוונה אלוקית אינסופית בדרך. על זה חז"ל אמרו, בכל דרכיך דהו. אפילו בדרך, אתה באמצע הדרך, שם תדע. תדע את השם בעצמו. אתה עדיין לא הגעת ממקום למקום, בדרך עצמו תדעו. אז יש פער מסוים בין המצוי לרצוי, בין הטוב לרע, אצל כל אחד, כאן באה המדרגה הזאת שנקראת בינוני. והספר עצמו נקרא ספר של בינונים. אז בתודעה שאנחנו רואים בינוני זה התפשרות, זה משהו ככה, זה לא שם ולא שם. הוא אומר, לא, כאן זה אידיאל. כי בינוני זה מלשון התבוננות, אתה משתמש בכוח השכל, וגם בדקדוק יש לנו עבר, עתיד והווה נקרא בינוני. זאת אומרת, יש פה אידיאל, תחיה את הרגע. תחיה את הרגע, להיות אדם פנימי באמת, מה שאתה עושה, תעשה אותו באמת. אחד הדברים, החולאים הרעים של הדור הזה, זה שאנשים לא נמצאים באמת, הם לא נמצאים באמת. הם נמצאים באיזה מקום מסוים ועם הפלאפון כבר הם...
אתה מתחיל תפילה, אתה כבר חושב מה תעשה רק כך במחלקה, בבסיס, מה תגיד, אתה נמצא בתפילה, אתה מול הסידור, אתה כבר חושב, אוי, צריך לקחת את הילדים, צריך, אתה כל הזמן חושב קדימה, אחרי זה, אתה תלך לקחת את הילדים, אתה חושב עוד קדימה, מה צריך, מאוד קשה לחיות, את הרגע עצמו שאתה נמצא בו, זה עבודה, זה עבודת השם, זה עבודה שצריך לשאוף אליה, לחיות את הרגע, אחרת מפספסים. אם אתה חי או בעבר או בעתיד, אז אתה באמת לא חי. מי שחי בעבר, אולי אפשר לקרוא לזה עבריין, הוא חי בעבר, עבריין. הוא כל הזמן בעבר, מה עשיתי ומה זה, ואיך אמרו לי ואיך זה, כל הזמן בעבר. עבירה זה שייך לעבר. צריך. כאן הבעל התניא אומר, יש לך אידיאל שאיפה לחיות את ההווה. יש לך עכשיו רגע. תדאג שהרגע הזה יהיה רגע אמיתי. הקדוש ברוך הוא כבר סידר שאתה יושב בבית כנסת. תדאג שעכשיו הרגע הזה יהיה רגע אמיתי. בלי חשבונות. בלי חשבונות זה גאולה פרטית. כמו שאמרנו, לפעמים צריך להגיע למצב כזה. אני יוצא כרגע מחשבונות. אני עכשיו נמצא במקום מסוים. הזמן הזה מבחינתי הוא נצחי. אין סוף. על דרך משיח, כמו שאמרנו, הוא בא בהסך הדעת. צריך להסיח את הדעת רגע מהעבר ומהעתיד, תחיה את הרגע, את הרגע עכשיו. שהרגע הזה יהיה רגע מושלם. אנחנו נראה שהאידיאל הזה הוא באמת אפשרי. הוא באמת נכון. זאת אומרת, זה מאוד יהודי לשים את כל הכוחות שלנו במה שאנחנו עושים באותו הרגע. זה לא שולל שיש גם תכנון. להמשך השבוע יש לוז, אבל זה לא שולל. צריך ששני התנועות האלו יהיו במקביל. אז מה שהוא אומר כאן, הבינוני, מאיזה בחינה הוא נקרא בין לבין? יש בו בחינה שהיא מדמה לצדיק, ויש בו בחינה שהיא מדמה להרשע. הרשע נכשל במחשבה, דיבור ומעשה. הוא נכשל, הוא מתקן, אבל הוא נכשל. הצדיק אף פעם לא נכשל, אבל הוא שולט על המידות שלו. הבינוני הוא בין לבין. מצד אחד, הוא שולט על המחשבה, דיבור ומעשה בתכלית, שבזה הוא מדמה לצדיק. מצד שני, הוא לא שולט על המידות שלו. יש לו כעס, יש לו כל מיני מידות לא טובות. בזה הוא מדמה לרשע. זאת אומרת, יש בו מהרשע ויש בו מהצדיק. מהצדיק זה המחשבה, דיבור ומעשה מושלם. מצד הרשע, המידות שלו לא טובות. אלא שהרשע בא ונותן למידות האלו ביטוי, החוצה. והבינוני לא נותן להם ביטוי החוץ, הוא אומר לא, זה עוצר. זה עוצר רגע אחד לפני שאני לוחץ על ההדק. יש כדור בקנה, אני לא לוחץ על ההדק. וזה הדבר הכי יהודי שאנחנו יכולים לשאוף אליו. הגאון מווילנה אמר שלשנות מידה אחת לא טובה, זה יותר קשה מלעבור כמה פעמים על כל השעה. זה עבודה של 120 שנה, אולי 400 שנה, לשנות מידה אחת. יכולים לשנות איזה ביטוי של המידה, ציור של המידה, הכל, אבל להגיע למידה עצמה, הרעה ולהפור אותה לטוב, זה עבודת חיים, זה אי אפשר. אז יכול להיות יהודי שהוא יחיה בתסכול כל החיים, הוא רואה כל הזמן. הוא נסה את המידה, נסה את המידה, הוא לא מצליח להגיע, הוא לא מצליח באמת לשנות את המידה. ועד מאוד זה כן אומר לו, ככה נבראת, זה הגוף שלך, המידות זה כמו הגוף של הנשמה. עיקר העבודה שלנו זה במחשבות, דיבורים ומעשים, שזה נקרא לבושים, בקלות אפשר להחליף אותם. זאת אומרת שלא נקרא על אדם שם רשע, אם יש לו תאוות עולם הזה, הוא לא נקרא רשע. הוא לא נקרא רשע. אפילו עולה לו, עולה לו הרהור לא קדוש, עדיין לא נקרא רשע. מתי הוא נקרא רשע? בוא נעשה את הרזולוציה למאיות שנייה. עולה לו ערעור לא טוב. בגלל המידות הלא טובות, יש לו מידות לא טובות, עולה לו ערעור לא טוב. הוא קולט בחצי שנייה, הוא קולט שזה לא מתאים לשולחן ערוך. פה מתחיל המבחן שלו. זאת אומרת, לא בעלייה של המחשבה הלא טובה, פה מתחיל המבחן שלו, מה הוא עושה עכשיו שהוא הגיע לתובנה, זה לא מתאים לשולחן ערוך. אם הוא ממשיך רגע אחד לחשוב עליה, זה כבר שם רשע.
פה כבר הוא מקבל את החותמת. עכשיו כל מה שהוא ממשיך ומפתח את זה, עד כמה הוא מעמיק את הרשעות שלו. אבל אם ברגע שהוא קלט שזה מחשבה שלא מתאימה לשולחן ערוך, דוחה אותה בשתי ידיים, הוא חושב משהו אחר. ואז הוא נקרא בינוני. נקרא בינוני באותו רגע. כי עלה לו המחשבה הלא טובה, דחה אותה. חשב על צדיק, חשב על הילדים שלו, חשב על משהו משמח, חשב על משהו אחר. כי הוא יודע שמחשבה, כי הוא למד בתניה, למד שמחשבה זה לבוש. אז אם יש לו לבוש מלוכלך, צריך לעמוד מול המלך, הוא כל הזמן עומד מול המלך, יש לו, הוא מבין ששיוויתי השם לנגדי תמיד. אז אני לא רוצה לעמוד רגע אחד מול הקדוש ברוך הוא עם לבוש. זאת אומרת, כל עוד אני לא לוקח את הלבוש, זאת אומרת, בא היצר והוא מגיש ללבוש, הוא אומר, אתה רוצה ללבוש, והיצר הרע הוא איש מחירות, שיודע לתת לנו את כל מה שאנחנו לא צריכים, כאילו זה זהב. יש מחירות ממולח. הוא יודע לשכנע, להציג לנו פחם כמו זהב. אז הוא נותן לנו בגד של פחם, מלוכלך וקרוע, והוא יודע לייצג אותו כאילו, וואו, זה הלבוש המלכותי הכי הכי. אז אדם צריך להגיד, רגע, זה לבוש קרוע, אני לא לוקח, לא לוקח, סליחה. לא מתאים, לא מתאים. כל עוד לא לקחת את הלבוש והתלבשת בו, אתה לא נקרא רשע. אתה יצר הרע בא ומגיש לנו, מגיש לנו כל מיני דברים. אתה רוצה? אתה רוצה? עכשיו, זה שהוא בא ואומר לנו, אתה רוצה, זה לא אומר שאנחנו נכשלנו. זה לא נקרא כישלון. זה נקרא עבודת השם שלנו. הקדוש ברוך הוא שם אותו במצב כזה, שהיצר בא ומציע לנו דברים, ואנחנו צריכים כל הזמן להיות מפוקסים. בדיוק. לנצל את כוח הבחירה, למה? כי כוח הבחירה נוגע בעצמותו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו מקבלים כוחות נפש עצומים על כל בחירה נכונה שאנחנו עושים. אנחנו מקבלים זהב, זהב של כוחות נפשיים על כל בחירה נכונה. אז אדרבה, כמה צריך לשמוח כל פעם שהקדוש ברוך הוא, שמביא לנו את היצר להציע לנו איזה איש מחירות לבגדים מפוחמים וקרועים. כמה אנחנו צריכים לשמוח, כי ברגע שאנחנו דוחים את הבגדים האלה, אנחנו מקבלים את מה שיש בתוך הכיס של הבגדים, וזה יעלומים, יעלומים כסף וזהב. בכל עת יהיו בגדיך לבנים. אז זה עבודת השם שלנו, וזה נקרא הדרך. בעצם הדרך, אתה לא באת ותיקנת מידה. עצם הדרך, עשית את הנחת רוח הכי גדול הקדוש ברוך הוא, שיכול להיות אולי יותר מעבודת הצדיקים עצמם. אז זה בדיוק מה שהוא אומר כאן. והבינוני הוא שלעולם אין הרע גובר כל כך לכבוש את העיר קטנה, להתלבש בגוף, להחטיאו. לעולם. ראינו שהעיר קטנה זה משל הגוף, ראינו את זה בפרק ט'. ראינו את זה בשיעור שעבר, בהתחלה מסור מרע, שלושת הלבושים של נפש הבאמית, מחשבה, דיבור ומעשה, מצד הקליפה, קליפה שמכסה על האמת. אין גוברים בו על נפש האלוקית להתלבש בגוף, במוח, בפה, בשאר המח איברים, להחטיאם ולתמם חס ושלום. מיד שהוא נזכר שזה דבר שלא קשור לשולחן ערוך, מיד הוא מושך את ידיו. מה המשל שכל אחד יכול לראות על עצמו? תצערו לכם כזה מציאות שאדם נמצא בשבת, שוכח שזה שבת, ומתוך הרגל הוא נכנס לחדר, רוצה להדליק את האור. ברגע אחד פתאום אומר, אוי זה שבת, איך הוא מושך את היד? זה הבינוני. מצד ההרגל יש לו נפש שבא מתשאול את הרב. הוא על טייס אוטומטי לרגע אחד. בדיוק, מה שהוא מוציא החוצה, מה שהוא משדר כלפי החוץ, זה מה שקובע אם הוא רשע או בינוני. צדיק לא, צדיק זה כבר אנטומיה נפשית, זה משהו אחר. אז בעצם זה השאיפה, להיות בינוני. ובבעשה טוב, רק שלושה לבושי נפש אלוקית, הם לבדם מתלבשים בגוף של מחשבה, דיבור ומעשה של תרי"ג מצוות התורה. וכאן הוא אומר דבר מעניין, לא תקבנו על הלשון הזאת פעם שעברה, אבל נראה מה... ולא עבר עבירה מימיו. איך זה יכול להיות? זאת אומרת, ואנחנו שעברנו, אז מה, אנחנו לא יכולים להיות בינוני, צריך לשאול את זה. מה זה ולא עבר עבירה מימיו? ולא יעבור לעולם, איך הוא יכול להיות בטוח שהוא לא יעבור לעולם? ולא נקרא עליו שם רשע אפילו שעה אחת, ורגע אחד כל ימיו. צריך להבין את הלשונות האלה, יודעים שזה לשונות מדויקים. מה כאן, לא עבר עבירה מימיו. אפשר להסביר את זה ככה.
גם אנחנו, יש לנו אידיאל להיות כזה. אז מה זה לא עבר עבירה מימיו? אמר שהרשע, למדנו על הדרגה של הרשע וטוב לו. אמרנו שיש לו הרהורי תשובה. והוא עושה תשובה, והשם סולח לו. זאת אומרת, היה לו קטם על הבגד, לקח אקונומיקה ולקח חומרים ושפשף וזה. עושה תשובה, אבל רואים שהיה קטם. זאת אומרת, יש תשובה כזאת עוד יותר עמוקה, שלא נשאר שום רושם מהקטם. זו התשובה של הבינוני. זאת אומרת, הוא ניקה את הבגד בצורה כזו שהוא רואה לבן. אף אחד לא יודע מעולם שהיה שם אי פעם קטם. זה גם לא עבר עבירה מימיו. לא נשאר שום רושם. למה? כי הרושם ברוחניות זה כמו מגנט לעוד עבירות. כמו שחזל אומרים בפרקי אבות, עבירה גוררת עבירה. ותעשית עבירה, אפילו עשית תשובה. אבל לא תשובה שלמה, תשובת המשקל, תשובה שהשם סולח לו בתכלית ונשאר איזה רושם, עדיין נשאר איזשהו מגנט לעוד עבירות. זה עבירה גוררת עבירה. זאת אומרת, כאן אומר, האידיאל שלנו באמת לעשות תשובה כזאת שלא יישאר אפילו משהו מהרושם. ולא יעבור לעולם, זאת אומרת שיש לו תודעה כזאת, שאומר, כמו שמופרך לי לשתות אקונומיקה, ככה מופרך לי לעבור על העבירה הזאת שוב. מבחינתי זה כמו לשתות רעל. זה לא טעים, זה לא בריא, זה לא, אף אחד לא משתוקק לזה בכלל. מבחינה זה, התודעה שלו אומר, אין מצב שאני אעשה את זה עוד פעם, אין מצב, זה מופרך לי. זאת אומרת, הדרגה שדיברנו עליה, הדרגה הגבוהה של רשע וטוב לו, אומר, אני לא רוצה לעשות את זה, אבל זה גם לא מופרך לי. אני מאוד מאוד לא רוצה לעשות את זה. אבל יכול להיות שאני אקשת בזה. אולי פעם ב, אולי קצת, אולי משהו. זאת אומרת, נשאר פרצה בגדר, יכולים להיכנס מחבלים. אצלו אין מצב, אין פרצה. אין פרצה בגדר שלו. הגדר שלו שלמה. הוא אומר, אין מצב שיכנסו מחבלים לעבירה הזאת. ולא נקרא לב שם רשע אפילו שעה אחת ורגע אחד כל ימיו. אתם בזה יש אחד שהגיע למדרגה הזאת, קראו לו הרב ניסן נמנוב, הגיע למדרגה הזאת. והגיע הנכד שלו. ופעם אחת הנכד שלו שאל, איך הגעת לזה? לא עבר עבירה ולא יעבור ולא נקרא לב שם רשע. אז הוא אומר, כתוב אפילו רגע אחד. הוא אומר, זה העניין, לחיות את הרגע. הוא אומר, הרגע הזה שאתה מדבר איתי עכשיו, אתה יכול לשמור לא לחשוב דברים לא טובים, לא לדבר לשון הרע ולא לעשות, אתה יכול? הרגע הזה אתה יכול? הנכד שהוא בן 12, עוד לפני בר מצווה. הוא אומר, אני בטח שאני יכול. רגע אחד לא לחשוב, לא לדבר, לא לעשות, בטח. הוא אומר, ורגע הבא אתה גם יכול. רגע אחרי זה עוד יכול. הוא אומר, מה זה כל החיים שלנו? זה רגע ועוד רגע ועוד רגע ועוד רגע. היה אדמור אחד שהיה לו איסורים נוראים. היה סבל בגשמיות, היה לו כל דברים שהוא, השם ישמור, לא על אף אחד. אבל למרות הסבל שלו, היה אדם שמח. היה צוחק לכל אחד ומחזק את כולם ושאלו אותו מה, איך? אז הוא אמר, טוב, מה שסבלתי עד עכשיו, סבלתי. זה בעבר, מה, לבכות על מה ש... זה לא חוכמה גדולה לבכות על כל מה שהיה. ומה שאני עוד אסבול, ואני אסבול, אסבול מאוד, אז מה, לבכות על מה שעוד לא היה? עכשיו ברגע הזה אני סובל, אז מה, לבכות בשביל רגע אחד? וזה עבודה, זה עבודה, וגם זה הרגל. ורואים שמי שבא ומכוון את עצמו לרגע, רואים שהרגל נעשה טבע. ורואים גם מי שיש לו מחשבות לא טובות באיזה עניין, הוא רגשן, כל פעם מחליף, הוא מחליף, כי הוא יודע שזה לבוש, הוא מחליף. מחליף, הוא רואה שתוך שלושה ימים זה כבר פחות מטריד אותו. תוך שבוע זה כבר פחות מטריד אותו. תוך חודש זה כבר לא מטריד אותו בכלל. עיקר ההקשנות זה בהתחלה, כל ההתחלות קשות. ואם בא לך משהו בקלות, אתה יודע שזה עוד לא התחלה. כיתה א', כולם ככה במרץ, אחרי שבוע, שבועיים, שלוש, כבר לא כל כך מתחשק לקום בבוקר. אז זה התחלה אמיתית, אז מתחיל הכיתה א' באמת. אז מתחיל התחלה אמיתית. אני יודע שמתחיל להיות קשה, זה התחלה. כל ההתחלות קשות, אבל שבאים ומנצלים את המעלה של עם כשעורף אתה, כשעורף למעליותה. כי על זה כתוב בתורה, וסלחת. כי עם כשעורף הוא, וסלחת לעווננו.
בגלל שהוא עם קשה עורף, משה רבנו אומר, קדוש תסלח להם, אז הקדוש ברוך הוא סולח לנו. אנחנו עם קשה עורף למעליותה. אנחנו ננצל את הקשיות עורף שלנו, את העקשנות שלנו, לעקשנות הקדושה. נחיה את הרגע, נתעקש שהרגע הזה יהיה רגע מושלם, והרגע הבא גם יהיה רגע מושלם, והרגע אחרי זה יהיה גם רגע מושלם, יהיה לנו חיים אמיתיים, חיים מלאים.